אנחנו כאן להגיד בצורה הכי ברורה שיש, זה לא עניין של ימין, זה לא עניין של שמאל, זה עניין של ישר, ישראל, ישר אל. מדינת ישראל תישאר מדינה יהודית, היא חייבת להיות מדינה דמוקרטית. אני ג'סיקה מכפר שמואל. זיכרון יעקב. כל מוצאי שבת בתל אביב. אני יוצא להפגין במוצאי שבת בכיכר איתן שבאפרת. ואני יוצא בצומת הקיבוצים בעמק המעיינות. בואו נעמוד ביחד ונגן על הדמוקרטיה שלנו. השמיעו את קולכם. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן.